הפתעה, ממי! מה? סורפרייז! תנור? מתחבר? מקרע? מתקרר. נסיעה! חם! חם! נו, אז תגיד כבר! נסיעה ספונטנית. הזמנתי לנו זוג כרטיסים לסוף שבוע באילת. רק אני ואת, ככה כמו שהיינו פעם. מה, ככה כמו שהיינו צעירים? אמרתי לך שלא השתננו הרבה, נכון, מאמי? יא, ממש, איזה כיף להיות ספונטנים. רגע, אז מתי? מה, מתי? עכשיו, עכשיו. מתי עכשיו? עכשיו המונית למטה, נו. רגע, ולא אכלתי כלום. זה כל הרעיון, ספונטני, ככה כמו שאנחנו. רגע, מה, וכלום? ספונטני, מאמי, יאללה, בוא. יא, ממש, רגע, ממש, שנייה, אוקיי? שנייה, פחות, פחות. חצי שנייה. רק תחתונים ומשהו קטן בשביל לישון בלילה, אוקיי? נוסעים! נוסעים! ספונטנית! קדימה! קדימה! אוקיי, תהיה לי שנייה, בסדר? שנייה אחת קטנה. מה, מה? כבר אני חוזר, שנייה קטנה, מאמי. אופי, נחזרתי, ראית? מה? אני לא אוהב, מה, נראה דרכת בוקר, לא מגולח כמו איזה ערפאת, מה קרה לה? יאללה, קדימה לסיסבון! יאללה, מה? רגע, מאוש, דקה, שנייה אחת, דקה אחת, אוקיי? דקה אחת, שנייה. רק שניים, שלוש כלי פור כאלה קטנים, אתה יודע. לא בא לך להירדם עם סנדי בר ולהתעורר עם חנן אשראוי. נוסעים, אמי! יאללה, יאללה, תני לי עוד שנייה, בסדר? אוקיי, ממוש. פשוט, ניקח איתנו לטלוויזיה. למה? את יודעת, אם נפלים על איזה, אין מה לעשות במלון, נשב בערב, נראה איזה מערבון בכיף, אה? אוקיי, קדימה, בואי נסיים. נוסעים, אמי! יאללה, ספונטני, קח! אתה יודע מה, ממוש, חכה שנייה דקה. באילת לפעמים יעלה מזגן, וזה גיהנום, גיהנום למזגן, אז בוא ניקח את המזגן. נכון, את יודעת מה? אני הביתי גם את המכונת כניסה, כי ביום ראשון ישר אני הולך לעבודה, וזה גיהנום, אני רוצה בגדים נסים. אז רגע, אם קח כבר את הפידה, כי אני תמיד אוהבת לשלוף את הטוסיק אחרי, בסדר? את יודעת מה, אם הטוסיק נקי, מאמי, אז תעשי לי עוגיות. אוקיי. יאללה, קדימה. ממוש. זהו, מוכנים לטיול. ממוש. אני אוהב טיולים ספונטניים, מאמי. אתה יודע מה חשבתי? מאמי. שמה לרדת לאילת? בוא נשאר בבית ונהיה ספונטניים. מה קרה? כן, כמו פעם. בוא נעשה סקס ככה על הרצפה. מה קרה על הרצפה? כן. ספונטני. ספונטני. בוא נעשה ענק. בלי כלום, בלי כלום. יא רע ענק, יאללה. שנייה אחת, ממש שנייה אחת. מה מתוק שלי? שנייה אחת, מאמי. מה זה? שלא יקר בתחת. אוקיי, קדימה, סקס כמו שאני מצירים. סחון! תראי שנייה דקה. נו, מה עכשיו, מאמי? שנייה דקה, אחת שנייה, דקה. פשוט בזמן האחרון אני לא רואה דברים קטנים בלי משקפיים. אחרון ודי, רגע, אני חייב את זה, מאמי. מה? פלייבוי. למה פלייבוי? ממה נתגרה? יאללה, מאמי. אוו, בייבי. אוו, סינמן. קאם און, בייבי, קריי, קריי, בייבי, קריי. טו שי שי, השול דו היי. קאם און, בייבי, לט מי. לא יודע, אבל אני שעה מהרבה לאוויר. מה קרה, מאמי? עבר לי. מה, ככה? כן, ככה. ספונטני.